טוב, עוד דבר אני שכחתי להזכיר. אני זוכר כשאתה ישבת בבר מצווה שלי והשתגרת כמו משוגע על איזה 0.1 דציליטר ויסקי בירושלים, כשהבר מצווה הייתה בווינה, וכמו שאתה אז היית שמח ולבך היה מלא שמחה בזה שאני הייתי צריך להתחיל לקום כל בוקר ב6 בבוקר כדי להניח תפילין, תודה רבה לך ממש. כן, כך אני שמח שבן אדם כמוך, יציב ונכון, מאסטר של טקוונדו, רב ראשי של עצות וקולות, ומפנטז, מנפנז, נמצא בחיים שלי, ואני מאחל לך ממש מכל הלב, שתמשיך שנהיה חברים, ושיהיה לך רק טוב. ג'ינו, אני אוהב אותך. ביי חמוד.